אחר. בוא נראה עכשיו. בוא נראה מה עוד מציעים מהווידאו הזה. יש כל מיני שמועות שנשקע מישהי על הבמה, זה בסך הכל היה תנועה בריקוד. אז זה באמת נכון, כי זה תנועה בריקוד, היא לא באמת נשקע מישהי על הבמה. אבל היא גם הייתה. היא גם הייתה אהבה נשים, אז הסרטון הזה בחלקית נכון. סיבה נוספת, ששמעתי היא מעשנת סמים, זה לא נכון. אני לא אשקר ואגיד שהיא לא לקחה, אבל חברים שלה גררו אותה לזה, והסמים היו סמים חוקים לגמרי זה. ואחת הסיבות שאני מרצה את הבן אדם הזה, זה שהיא הצליחה לצאת מזה ישר ולהמשיך בחיים. זה באמת נכון, זה נכון. זוכרים? זה באמת אכן תמונות גסות. כולם אמרו שהיא ביפ ושהיא אותה דוגמה רעה. אסור לה לבלות כמו שכל אחד בגילה מבלה. זה שהיא מפורסמת לא עוצר אותה מלעשות דברים שבני אדם עושים. אתם גם אומרים שהיא רזה מדי. זה לא נכון, היא לא רזה מדי. תראו מה מילים כאלה קטנות יכולות לעשות לנשים. לבחרים את זה? הווידאו הזה נעבר קיצור, כמו שאמרתי, נכון בחלקית. על אותה תקופה אמרתם שהיא בהיריון, אז כדי להוכיח שהיא לא בהיריון, היא עלתה תמונות שלה בטן שלה. טוב, הראיתי לכם חצי קצת מהווידאו הזה. טוב, אז כפי שאתם רואים, זה כל הסרטון שלנו, ולסיום אני אשים לכם שיר ממש מהמם. חכו. The Climb של מיילי סיירוס, שיר מאוד יפה לסיום. סליחה על האיכות של הזה, פשוט קצת איטי, העיקר ששומעים.